הגיע הזמן שתשמעו על קריספר, כנראה אחד הפיתוחים הטכנולוגיים הכי חשובים ואולי גם הכי מסוכנים בתולדות המין האנושי. בשנות ה-80 מדענים יפנים גילו שלסוגים מסוימים של חיידקים יש מערכת מאוד יעילה להגנה מפני וירוסים. בכל פעם שחיידק היה מותקף על ידי וירוס הוא השתמש במערכת שהמדענים כינו קריספר, שזה ראשי תיבות של זה. החיידק בעצם בולע את הווירוס לתוכו, והקריספר חותך חתיכה מה-DNA של הווירוס הזה ומצרף אותו לתוך ה-DNA של החיידק עצמו. ככה החיידק היה בעצם שומר לעצמו קלסטרון של הווירוס המסוכן. בפעם הבאה שהחיידק היה נתקל בווירוס כלשהו, הקריספר היה סורק את ה-DNA של הווירוס הזה ומשווה אותו לקלסטרונים ששמורים אצלו בזיכרון. אם הייתה התאמה בין ה-DNA של הווירוס הזה ל-DNA של אחד הווירוסים המסוכנים שנמצאים אצלו בזיכרון, החיידק ידע לתקוף אותו ולהשמיד אותו לפני שהווירוס יכול לגרום לו לנזק. ומה בעצם כל זה אומר? זה אומר שקריספר מסוגל לזהות, לחתוך ולהדביק חתיכות של DNA בצורה מאוד יעילה ומאוד מדויקת. ומה שהמדענים גילו, שקריספר לא עובד רק על חיידקים, הוא עובד על כל DNA, גם של בני אדם. כבר היום מדענים יכולים להשתמש בקריספר כדי לערוך DNA אנושי בכל צורה שבא להם. הם יכולים לחתוך גנים, להדביק גנים ולערוך את ה-DNA שלכם לפי בקשתכם. ואני לא מדבר על צלוחית במעבדה, אני מדבר על זריקת קריספר שהולכת ומשנה את ה-DNA שלכם תא אחרי תא. יש לכם נטייה גנטית לחלות באלצהיימר או בסכרת, פשוט תחתכו את החלק הבעייתי ב-DNA שלכם. רוצים עיניים ירוקות במקום חומות? פשוט תחליפו את הגן שאחראי על צבע העיניים שלכם. כל הדברים האלה אפשריים ברמת העיקרון כבר היום. הטכנולוגיה שמאחורי קריספר היא מדהימה, אבל כמו כל טכנולוגיה אפשר להשתמש בה לטוב, כמו למשל לרפא את האנושות ממחלות גנטיות, או להשתמש בה לרע, כמו למשל לתקוף רק בני אדם שיש להם גנים שמזוהים עם קבוצה אתנית כזו או אחרת. ההשלכות המוסריות מאחורי קריספר הן מטורפות, ואני ממליץ לכל מי שהנושא מעניין אותו ויש לו אנגלית ברמה יחסית גבוהה להיכנס ללינק בתיאור הסרטון ולשמוע את הפודקאסט שרדיולאב עשו בנושא. לסיכום, הפוטנציאל בשמירת מידע על DNA הוא עצום. אם נגיע למצב שבו הדיסק הקשיח שלנו במחשב עשוי בכלל מחומר אורגני, נוכל תיאורטית לשמור את המידע למשך אלפי שנים בלי שנצטרך לעשות כלום. המידע על מולקולה DNA לא הולך לשום מקום, בניגוד למידע שנשמר בצורה מגנטית או אלקטרונית. אבל ההשלכות של התעסקות עם הקוד הגנטי שמרכיב כל אחד מאיתנו הן השלכות מאוד מסובכות ועלולות להיות גם מאוד מסוכנות. ועוד לפני שמדענים מתחילים לשחק לנו עם ה-DNA, כדאי קודם לשבת, לחשוב על ההשלכות האלה ולחוקק חוקים בהתאם. שלום צופים, שמי ישעיהו רובינשטיין, והזמין אותי לספר לכם על המחקר המדעי שעשיתי משנת 83 שהגעתי לארץ, מארגנטינה, בואנוס איירס. הגעתי לארץ יחד עם אשתי והבת שלי, והתחלתי להיות רופא וטרינר של משרד החקלאות, שמקומו זה בבית דגן. אחרי 3 שנים, בשנת 86, התקבלתי וקיבלתי את המינוי של מדען במכון ויצמן, כי הייתי אחראי על החיות ניסוי של הניסויים בכל מיני נושאים של ביולוגיה. ואני התמקדתי בניסויים שלי במולקולר ביולוגי, ביולוגיה מולקולרית, כלומר להיכנס לפרטים הקטנים שיש בתא, בכל תא ותא. ועבדתי במיקרוסקופ האלקטרוני של מכון ויצמן 10 שעות במשך 4 שנים, 10 שעות ביום. ותמיד הסתכלתי על הרקמות שקיבלתי מבני אדם, חולדות, עכברים וקופים. ותמיד הסתכלתי על ה-DNA, שזה חלק אינטגרלי מהגרעין שבכל תא. כלומר, ניקח כבד, כליה, שרירים, כל האיברים מורכבים מתאים. התאים יש בהם ציטופלזמה וגרעין. בתוך הגרעין ישנם גופים שנקראים כרומוזומים. הכרומוזומים יש במספר 22 לגבר, 24 לאישה, לפי הסגנון שלו, והכרומוזומים האלה, יש להם את היחידה, הבסיסית שלהם זה DNA. מה זה ה-DNA? אז אני הלכתי למיקרוסקופ האלקטרוני, בסוגריים, המיקרוסקופ האופטי, שאתה מסתכל ככה, הוא מגדיל ב10,000. המיקרוסקופ האלקטרוני מגדיל ב1,000,000 פעם את החומר שאתה
מסתכל. כלומר, אתה מכניס את עצמך לפרט הקטן של מה שנקרא מטריה, חומר. ולמשל, בכולם, חולדות, עכברים, בני אדם וקופים, מצאתי את אותו מבנה של ה-DNA. המבנה הוא כזה, שימו לב, שני סלילים אליקוידליים, שני סלילים שמשתלבים, זה ה-DNA. החומצות נוקלאידיות, שזה יסוד של החיים של ה-DNA, הם ארבע חומצות, אדנים, תימין, ציטוסין, גואנידים, נמצאים על הסליל. והמחשב, המיקרוסקופ אלקטרוני, יש לו תוכנה שמדבר איתי באנגלית. אני שואל את המחשב, מה קורה כשהסליל הזה נפתח? אז אומר לי המחשב שאתה מתפוצץ. ואנחנו יודעים ברפואה שיש הרבה מחלות שנגרמות בגלל התפוצצות של התאים, ולכן זה מביא מחלה לבן אדם. שאלתי את המחשב שאלה שנייה, מה קורה באופן פיזיולוגי, באופן רגיל, שהסליל לא נפתח? אז אומר למחשב שמדי פעם, וסליחה שאני צריך לעשות איזו תוספה, מדי פעם מופיע גשר, כתבתי את זה בטוש אדום, גשר שעושה שהסליל לא ייפתח. כלומר, הגשר נותן את האפשרות שהסליל לא יתפוצץ ולא יתפתח, וממילא אתה חי. שאלתי את השאלה של $1,000,000, את המחשב המיקרוסקופ אלקטרוני. מה קורה, איפה נמצא הגשר הזה? הגשר הזה אדום, איפה נמצא? אז אומר לי המחשב מה שהוא רואה. הוא סופר את החומצות הנוקלאידיות על הבסיס, ואומר שכל 10 חומצות יש גשר, כל 5 חומצות יש גשר, כל 6 חומצות, כל 5 חומצות. רבותיי, שימו לב. אתם יודעים מה זה, כן? 10, 5, 6, 5, הגשר שנותן חיים ל-DNA. מה זה 10, 5, 6, 5? תגידו לי אתם. אמרתי, וואו, מה מצאתי פה? י' ה' ו' ה'. בתוך ה-DNA. שם השם אלוהים, כמו רמברנדט שעושה ציור וחוטא למטה רמברנדט להגיד לך, אני עשיתי אותך. ככה הקדוש ברוך הוא שם את שמו וחתם בתא של כל התאים שלנו, של חולדות, עכברים, קופים ובני אדם, את השם שלו להגיד לך, אני עשיתי אותך, אתה שייך לי. הבנתם? כלומר, ישנו פסוק שאנחנו אומרים בתהילים מאוד מרגש, וזה לא פילוסופיה, זה אמת ממשית. כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. כי שם השם נקרא עליך, אני גיליתי, זה ממש. שם השם בתוכנו. זה לא פילוסופיה, זה לא דת, זה מדע שמאששת וגומרת, יש תתה, יש הקדוש ברוך הוא שעשה אותנו. זה גם מחייב אותנו. זה אומר שאנחנו צריכים. אתן לכם משל, יש לי שאלה אליכם, יקרים. אם אבא שלכם מבקש שתעשה לו קפה, אתם עושים לו? בוודאי. למה? כי זה אבא. יפה. כסף אין לך מזה. כבוד אין לך. תואר אין לך. אבל תתה מבקש קפה, על 4 אתה הולך לעשות. בדיוק. מה שתתה שלנו, אבינו מלכנו. תתה ביידיש זה הקדוש ברוך הוא, אבא. אבינו מלכנו, אבא שלנו מבקש, אנחנו נעשה כמו הקפה של אבא. למה? כי תתה חתם לנו את שמו בתוך הגוף שלנו. כי שם השם נקרא לך ויראו ממך. תודה רבה. ייי, נשארתם. אגב, הקהילה המדעית בכל העולם מודעת להשלכות המוסריות של עריכת DNA אנושי, ורוב הצוותים בעולם נמנעים מהתעסקות עם הגנום האנושי, אבל בינתיים בסין המדענים עושים די מה שבא להם, ומדענים סינים כבר הודיעו שהם הצליחו לנקות DNA אנושי ממחלות גנטיות וליצור DNA של בן אדם שלא יסבול לעולם מאלצהיימר, סכרת ועוד שלל מחלות, אבל הם עצרו שם והחליטו לא להחדיר את ה-DNA הזה לביצית מופרית, או במילים אחרות, לא ליצור מזה בן אדם אמיתי.
זה יפה מצידם, אבל מסתבר שהמדענים הסינים לא מחכים ששאר העולם יקבע להם חוקים מוסריים, ובתכלס אין שום דבר שיעצור אותם מלעשות מה שהם רוצים.